מה קורה? אז עוד סרטון היום שלי בנושא הורות, אבל דווקא הנושא הזה אני חושבת שבאמת יעניין את כולם, כי בעיניי הוא באמת נושא מעניין. אני רק רוצה לוודא אבל שכולם יודעים שיום ראשון הקרוב, ב-28 באוגוסט, יש לי מפגש בבאר שבע, באישפור פלנט באר שבע, בשעה 4 בצהריים. הבטחתי לכם שהמפגשים שלי יתחילו להיות מסודרים, ואני ממש ממש מקפידה על זה. טוב, אז הסרטון היום הוא על קינת אחים, כמו שאתם יודעים בכותרת, ואני... כמובן, אני לא מומחית, אני לא פסיכולוגית לילדים, אני לומדת את זה על הדרך יחד איתכם, אבל אם אני יכולה קצת להחמיא לעצמי, הייתי אומרת שאני חושבת שעשינו עבודה טובה עם ליה ואריה. כולם יודעים שכשיש ילד שני מגיע ופתאום הילד הבכור מבין שיש שינוי דרסטי למשפחה, שכל העולם כבר לא מסביבו, הוא לא מרכז התשומת לב, ויש עוד תינוק שפתאום צץ לו משום מקום, ומה זה הדבר הזה, ומן הסתם זה מאוד מאוד טבעי שיהיה את העניין הזה של קינה. אני חושבת שקודם כל זה חשוב להכיר בזה כבר בשלב ההיריון, שכן, המשפחה הולכת להשתנות. לי אמרו את זה, אבל לא מרגישים את זה באמת עד שזה לא קורה כמובן לכם. תמיד כולם אומרים, ילד ראשון זה שטויות, כאילו ילד שני זה כבר משפחה. וזה נכון, אתם הופכים מזוג עם ילד למשפחה. זה הרבה יותר מורכב, זה הרבה יותר עבודה. צריך הרבה יותר סבלנות, וכמובן שיש כאן כבר עניינים של שזה לא רק הורים וילד, יש כאן גם יחסים בין הורים וילד, ילד והורים וילדים ביניהם, ויש כאן יחסים אחרים שאנחנו בתור הורים סוג של צריכים לנהל את המערכת יחסים שקורה ביניהם. אני חושבת שאני עשיתי הרבה דברים מאוד מאוד שונה ממה ששאר ההורים מסביבי שראיתי שעשו, אני חושבת שזה מה שעבד בשבילי. אני פשוט הלכתי עם האינטואיציה שלי, עם האינסטינקט. האמת שהייתה כתבה שקראתי באיזה אתר כשהייתי בהיריון, גרם לי באמת להבין מה האסטרטגיה שלי צריכה להיות בנושא. המאמר הזה בעצם אמר, תשימו את עצמכם רגע במבט של הילד הבכור. אם הילד הבכור גם ממש צעיר, כמו שלי הייתה רק בת שנתיים, אז הוא גם לא בדיוק מבין כאילו מה קורה פה שפתאום מגיע תינוק. ואמא ואבא מאוד מאוד אוהבים את התינוק, מאוד מאוד מתעסקים בתינוק, ויותר מזה, אומרים לילד, אתה צריך לאהוב אותו. והם עשו את ההשוואה כמו שאם אני עכשיו מגיעה הביתה, ופתאום עידן מביא עוד אישה הביתה, לא רק אני, אלא היום יש לו עוד אישה. אז קודם כל אני מרגישה פגועה, כי כאילו למה יש עוד אישה, מה אני לא מספיק בשבילך? ובנוסף לזה, הוא אומר לי, את גם צריכה לאהוב ולכבד את האישה הזו, את צריכה לשחק איתה, את צריכה עכשיו לחלוק את כל מה שאת אוכלת יחד איתה. זאת אומרת, עוד בשלב הראשוני אני כבר, זה מעורר בי אנטגוניזם, כאילו לא בא לי, לא בא לי. והמאמר הזה ממש עזר לי להבין את התהליך הפסיכולוגי של מה שקורה אצל הילד הבכור, ואני חושבת שזה באמת מה שעזר לי עם כל האסטרטגיה שלי. אז אני אחלק היום את הסרטון לשלב ההיריון, bringing the baby home, כאילו מתי שפעם ראשונה הם פוגשים אחד את השני ואיך עושים את זה, ואז טיפים כאילו בשוטף. אז אני מקווה מאוד שהסרטון הזה יעזור לכם אם אתם בהיריון עם ילד שני, אם יש לכם שני ילדים בבית, או אם סתם אתם בא לכם לשמוע את הדעה שלי בנושא. אז עוד בשלב של ההיריון, כמובן תנסו כמה שיותר לחבר את הילד הבכור לתינוק שבבטן. מן הסתם זה משהו שמאוד תלוי גיל, ילד שהוא כבר בגיל 3, 4, 5, אולי מבין קצת יותר שבטן הריון זה אומר שיש תינוק בפנים, יש ספרים שגם אפשר לקרוא ביחד ולהסביר, אני מצאתי שליה פשוט הייתה מאוד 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 קטנה, היא לא כל כך הבינה. רק בשלב שכבר הייתי ממש עם בטן גדולה, אז הרגשתי שאני יכולה באמת לספר לה שאימא בהיריון ומה יש בתוך הבטן, יש תינוק, אבל היא גם לא כל כך הבינה מה זה תינוק, אז דאגתי כל הזמן שאנחנו ברחוב להראות לה, הנה זה תינוק, הנה תינוק בעגלה, הנה תינוק, הנה תינוק, מה יש לאימא בבטן, יש תינוק, זאת אומרת שהיא תוכל לחבר, זה תינוק, ולאימא בבטן יש תינוק. ובמקום להגיד לה כל הזמן עוד חודש התינוק מגיע ודברים כאלה, כי ליה לא ממש הבינה מה זה חודש, שבוע, היא הייתה באמת קטנה. אז כל הזמן אמרתי לה, כשלא יהיה כל כך קר, אז התינוק יטיסה. כי ידעתי שאני מורה ללדת בסביבות פברואר-מרץ, ואז כאילו לקראת סוף החורף,
אז נכון, אז אמרתי לה, נכון, עכשיו יש גשם, עכשיו קר, אז שיהיה כבר חם בחוץ, אז יהיה תינוק, התינוק יבוא וזה וזה וזה. זה דברים טריוויאליים, ונראה לי כולם יודעים את זה, אבל לא נראה לי כולם עושים את זה. אני באמת דאגתי להעביר את ליה מהמיטה תינוק שלה למיטה גדולה. אתם בטח זוכרים את זה עוד מהוולוגים שלי. עשיתי את זה הרבה לפני שילדתי, עשיתי את זה כבר שהייתי בחודש רביעי או חמישי, משהו כזה, כי לא רציתי שיהיה חיבור אצלה בראש, שאנחנו לוקחים ממנה את המיטה שלה, בשביל התינוקת החדשה, בשביל אריה. רציתי שכבר היא תתרגל, שהיא תרגיש שכאילו היא עכשיו ילדה גדולה, עוברת למיטה גדולה, ושמנו את המיטה השנייה, פשוט בחדר השני, עוד לפני שהתחלתי לקשט את החדר לתינוק. כי לא רציתי שתחבר שזה הולך לחדר של התינוק. אז שמתי את זה פשוט בחדר אחר, ואמרתי, הנה המיטה עכשיו שם, וזהו, וכאילו לא עשיתי מזה ביג אישו. עכשיו יש לך מיטה גדולה, והיא לא רצתה לחזור למיטה הקטנה, אף פעם, כי באמת היא לא חיברה שזה הולך למישהו אחר, היא חשבה שזה סתם יושב בחדר הריק. אז אחרי איזה חודשיים, שלושה, התחלתי לקשט את החדר, והיא התחילה לעזור לי. אני ממש הילבתי אותה בקטע הזה, והתחלנו להגיד, this is for the baby, זה לתינוק וזה לתינוק, ועוד הרבה לפני שהיא הגיעה, אז היא כבר, ככה בעצם הכנתי אותה, שאריה הולכת להגיע, והיא התחילה להבין שפה הולך להיות החדר של אריה. אני אגיד לכם גם עוד משהו שאני עשיתי, והרבה לא מאמינים בזה, אבל אני עשיתי את זה בכל זאת. הרבה אומרים, כאילו, תלמדו, תבקשו מהילד הבכור לעזור לכם עם בחירת שם לתינוק, וככה הוא מרגיש נורא מחובר. באיזשהו שלב אני כבר ידעתי שאנחנו קוראים לאריה אריה, ויש הרבה אנשים שלא מאמינים בזה, אמונות תפלות וכאלה, אני פחות מאמינה. אני אמרתי לה, what's the baby's name? אריה, לפני שאריה הגיעה. כדי שכשאני אכיר לה את אריה, היא כבר תחבר. הנה, זאת אריה, זה השם שכבר הרבה זמן אני יודעת. וכל פעם הייתי שואלת אותה, what's the baby's name? והיא הייתה אומרת לי, אריה. לא הייתי נותנת לה לעשות את זה כאילו בחוץ ליד אנשים אחרים, כי לא רציתי שאחרים ידעו את השם, אבל לא היה לי בעיה כבר ללמד את ליה, כדי שהיא כבר תהיה מוכנה, שכשאנחנו פוגשים את אריה בפעם הראשונה, זאת אריה שסיפרת לי עליה. עכשיו יש את הנושא המאוד מורכב של הלידה עצמה, ואת הולכת לבית חולים ואת עוזבת את הילד הבכור שלך לכמה ימים בבית. אז אני לא רציתי שבאמת יהיה כאן אישו, אז אני כמובן שלקראת סוף ההיריון את כבר יודעת שאת אמורה ללדת, זה לא כאילו בא משום מקום, בטח אני שילדתי כמעט בשבוע 42, החל משבוע 40-39 כבר התחלתי להגיד לליה, אנחנו רוזים לך תיק, אתם זוכרים, הראיתי לכם באחד הסרטונים שהרזתי לתיק, אנחנו רוזים לך תיק, כי עוד מעט את הולכת לישון אצל סבא וסבתא, עוד מעט את הולכת לישון אצל סבא וסבתא, ולא אמרתי לה למה, פשוט כאילו עשיתי מזה כיף, את הולכת לישון אצל סבא וסבתא, את הולכת לישון אצל שרון, את הולכת... היא ממש ממש חיכתה לזה, ואז ביום שבאמת ירדו לי המים, וקראנו ישר לסבתא שתבוא לקחת את ליה, אז אמרתי לה, הנה ליה, קחי את התיק, את הולכת לישון אצל סבתא, והיא לקחה את התיק כאילו הכי בקלות, ויש, סוף סוף אני הולכת לישון אצל סבתא. אז הכנתי אותה כאילו להתרגשות הזה לפני, כי ידעתי שמן הסתם זה הולך להגיע, ויש הרבה הורים שמביאים את הילד לבית חולים אחרי... הלידה שהילד יבוא ויכיר את אח או אחות הקטנה וחדשה. אני לא רציתי, והרבה אנשים כאילו הסתכלו עליי כאילו אני מוזרה, או כאילו אני אמא שלא אוהבת את הילדים שלי או משהו כזה, אבל אני אמרתי במפירוש, אני לא רוצה שליה תבוא ותראה אותנו במלונית, כי פשוט הכנסתי את עצמי בתוך הפסיכולוגיה, כאילו שוב חשבתי על הכתבה שקראתי, ואמרתי, אם אני עכשיו הייתי באה ורואה את עידן, עם אישה אחרת, במלונית, והייתי באה לבקר, ואז בסוף היום היו אומרים לי, אוקיי, אח שלי עכשיו את הולכת, ועידן נשאר פה עם האישה החדשה. מן הסתם זה המעורר בקינה. אז לא רציתי לעורר תחושות כאלה צליה, אז לא רציתי, שאמרתי לכולם, אל תספרו לה שילדתי, אל תגידו לה איפה אני, לא כלום. ורק כשידעתי שאנחנו משתחררים מהמלונית, באותו בוקר אמרתי להם, תבואו תביאו את ליה אליי, ואנחנו כבר נשתחרר ביחד. כשהיא באה אליי בפעם הראשונה במלונית, ופגשתי אותה בפעם הראשונה, כמובן זה היה אחרי יומיים, כן? זה, אני עושה את זה מין סיפור טרגדי כזה, כאילו עברו חודשים, אבל לא, יומיים היא לא ראתה אותי. אז היא רצה אליי מאמי, דאגתי מאוד שאריה לא תהיה איתי באותו זמן. שמתי את אריה עם האחיות, כי רציתי קודם כל שהיא תקבל קבלת פנים ממני ומעידן כמו שצריך. אז היא באה, והיא קיבלה חיבוק גדול ולקחתי אותה לחדר, והיינו קודם כל איתה לבד בחדר, איזה שעה, אם אני לא טועה, הייתי איתה לבד. ואז אמרתי לה, הסברתי לה, "Mommy had a baby, היה לי את התינוק, אריה כבר פה, את רוצה לפגוש את אריה?" ואז היא אמרה לי, "כן."
אז אמרתי, בואי איתי, בואי נלך לפגוש את אריה ביחד. ואז בטח אתם זוכרים את זה מהוולוג שהיום שילדתי, לקחנו אותה ביחד, והיא באה ממש לפגוש אותה, והיא ממש התרגשה, my baby sister, התינוקת, ואני חושבת שהחוויה הזו, שכאילו אני יחד איתה, הלכנו ביחד לפגוש אותה, זה כבר היה יותר מוצלח, משאר אם היא הייתה באה לפגוש אותי פעם הראשונה, ואני הייתי כבר עם התינוקת, כי זה נותן איזושהי חוויה ביחד שאנחנו הולכים, להכיר את אריה. כולנו יצאנו ביחד מהבית החולים והגענו הביתה ביחד. ואז מן הסתם מלא אנשים התחילו לבוא לבקר, כי אמא הייתה איתנו באותו יום, ואני הייתי צריכה פשוט להזכיר לכולם כל הזמן, קודם כל ליה, תביאו מתנות לליה, אריה לא צריכה כלום, יש לי מספיק, יש לה, גם ככה כל מה שהיה של ליה היא מקבלת. אל תקנו לאריה מתנות, תקנו רק לליה. דאגתי שגם לפני קניתי מלא מלא מתנות ושמתי אותם בארון לליה, שאם במקרה ומישהו בא לבקר אותי והוא באמת מביא מתנה לאריה, אז יהיה לי סטוק משלי ולהגיד לה, גם ליה קיבלה מתנה, וכל פעם דאגתי שגם ליה תקבל מתנה, שלא יהיה עניין של רק אריה כל הזמן מקבלת מתנות. גם כל פעם שהיה איזשהו רגע של אולי קצת קנאה, קצת כזה ליה מתחילה לבכות או לצעוק או להתנהג לו כמו שצריך, אז ישר בלבלתי אותה ואמרתי לה, ליה, do you want a surprise? ואז כל פעם, oh, surprise, והתחילה להתרגש נורא, ותמיד היה לי בשלוף איזה משהו קטן להביא לה. אני לא אומרת עכשיו להתחיל לפנק את הילד ולקנות לו אופניים כל יום שני ושחמישי, אבל אפילו אם זה היה ברמה של שוקולד קטן בצד, או ספר, או כאילו דברים שבאמת לא איזה מתנה ניקית כל פעם, אבל כל פעם איזה בובה קטנה או איזה משהו קטן. עכשיו, משהו שאני עשיתי באמת שונה, מכמעט כל מי שאני רואה מסביבי, וזה hands down, כאילו לגמרי זה מה שבאמת אני חושבת עשה את כל הקטע שבאמת אין כאן קינה וליה באמת אוהבת את אריה, זה עניין שבחודש הראשון אני פשוט דאגתי לתת את כל התשומת לב שלי לליה. כששומעים תינוק בוכה, אז זה נורא מלחיץ, והאינסטינקט הראשון שלנו כמובן זה ללכת ישר לתינוק, ולהכיל אותו, ולהרדים אותו, ולהסתובב איתו, ולננד אותו. אבל אני באמת הייתי בראש של, אם כל פעם עכשיו אני אלך לאריה, וליה תתחיל לפקוט, או ליה תצטרך אותי, או אני באמצע במשחק עם ליה, ואז אני עוזבת אותה, וקמה כל פעם לאריה, היא תקנה, כי כל פעם אני אמורה להיות כאילו עם ליה, פתאום אני עוזבת אותה למישהי אחרת. וזה היה לי קצת קשה בהתחלה, אבל פשוט הרגלתי את עצמי להגיד, זה בסדר, אם אריה תפקה 5 דקות, לא יקרה כלום, אני רוצה שליה תראה שאנחנו יושבות ומשחקות משחק, אריה בוכה, אריה צריכה אותי, ואני לא ישר נוטשת אותה. זאת אומרת, אני נותנת לאריה כמה דקות, ואז אני ממשיכה ומסיימת את מה שאני עושה עם ליה, ואז אני אומרת לליה, אוקיי, עכשיו אריה צריכה בקבוק או משהו כזה, בואי תעזרי לי, בואי נלך לטפל בה. וכל פעם היא פשוט רצתה לעזור. הייתי מאכילה אותה, הייתי אומרת לה, תביא לי את החיתול, תביא לי את זה, כמו שאנחנו כבר הרבה יודעים את זה, שכאילו להפעיל את הילד זה עוזר, אבל מעבר לרק להפעיל ולבקש עזרה מהילד, לגרום לילד להבין שאנחנו לא עוזבים את הכל באותו רגע בשביל התינוק. כי בשבילו אנחנו לא עושים את זה כבר, זאת אומרת, לילד שהוא בן 3, 4, 5, 2, לא משנה מה, אנחנו כאילו, אם הוא צריך משהו, אנחנו לא עוזבים את הכל וישר רצים אליו. אז לעשות את זה לתינוק, פתאום הוא ילמד שגם הוא רוצה את היחס הזה. אז לא עשיתי את זה. היה לי מאוד חשוב גם תמיד להסביר לליה כל מה שקורה. זאת אומרת, אם אריה בוכה, לשאול אותה ולהסביר לה, אולי היא צריכה בקבוק, אולי היא צריכה לישון, ליה, מה את חושבת? ואז עד היום זה קורה, כשאריה בוכה, אז ליה אומרת לי, אמא, אריה צריכה בקבוק. כאילו, זה נתן לה באמת להבין מה קורה ולמה אריה בוכה. שהיא תבין שאריה לא בוכה סתם כי היא מנסה לגנוב תשומת לב מליה, אלא ליה ממש מבינה את הסיטואציה, וזה מאוד עזר לה גם להתבגר ולהשתלב לתוך הסיטואציה. עוד משהו שכמובן לא כזה מתוכנן, אבל אם אתם קצת מתכננים ורוצים, אז אפשר קצת לעשות את זה, תשתדלו לא ללדת אולי את הילד השני בזמן של החופש הגדול. לי מאוד עזר שליה המשיכה עם הרוטינה שלה, גם כשאני הייתי בבית חולים עם אריה, היא הייתה בגן ביום, היא המשיכה פשוט עם הרוטינה, והרוטינה הזאת מאוד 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 חשובה. אז כמובן, אם אתם נכנסתם להיריון ואתם יולדים בחופש הגדול, אין יותר מדי מה לעשות, אבל אם אתם כן קצת מתכננים, הייתי אומרת שילד שני, תנסו לתכנן את זה שזה לא יצא בחופש הגדול, כי זה באמת באמת עוזר שהילד פשוט ממשיך עם הרוטינה והולך לגן או לבית ספר. ועוד משהו אחרון לגבי השלב הזה שמביאים את התינוק הביתה,
אם אין שום עניין מצד הבחור לתינוק, אל תדחפו לזה, don't push it. זאת אומרת, אם אתם עוד יותר מנסים לגרום לזה לקרות לחיבור, אני חושבת שזה פשוט יזיק ולא יועיל. אם כן יש עניין, אז כמובן תערבו את הילד הגדול ועם אכילה, ואפילו ליה מחזיקה לפעמים את אריה וכאלה, אבל אם אין שום רצון לשחק, להיות, לראות, אל תדחפו לזה, תנו לזה לקרוא לבד. עוד כמה טיפים כלליים אחרונים, שינויים גדולים, תחכו לאחרי הלידה, כמה חודשים אחרי. עכשיו אנחנו עושים את הקטע הזה של גמילה מחיתולים עם ליה, כי באמת, כולם אמרו לי, ואני חושבת שזה נכון, לא היה לי מה להתחיל לנסות את זה לפני הלידה, כי גם ככה הלידה הייתה משנה את הכל, וכנראה שהיא הייתה חוזרת לחיתולים, וממש מיד אחרי גם, לא, תנו לזה את הזמן לחלוף, כרגע ליה נראה לי לא זוכרת את החיים שלה בלי אריה, אז כאילו זה כבר באמת עבר. עכשיו אריה כמעט בת חצי שנה, אז עכשיו אנחנו באמת בשלב של הגמילה, גם חופש, גם קיץ, זמנים טובים לעשות גמילה. אם אתם רוצים, אגב, לראות סרטון על גמילה, תגידו לי אם זה מעניין אתכם, כי אני יודעת שזה משהו שכאילו לא משנה, אבל אם מעניין אתכם תגידו לי, כי אני, גם על זה אני יכולה לתת לכם טיפים. אל תגידו בחיים זה של אריה, או זה של התינוק החדש, או זה לא שלך, זה של התינוק. אם ליה הייתה באה ולוקחת מאריה את הדובי, את החיתול, בד, את ה... לא משנה מה, בחיים לא אמרתי לה, לא ליה, זה שלה. כי מן הסתם זה יגרום לה עוד יותר קינה. אריה לא שמה לב, היא עוד בשלב שהיא לא שמה לב אם מישהו לוקח לה משהו, היא כל כך קטנה. אז בסדר, אז היא תיקח לה, לא משנה, היא תיקח לה את המוצץ, לא משנה, אז אני נקה ואני חטא. אבל כל ההתעסקות הזו של לא, נו נו נו, זה לא שלך, זה שלה, זה עוד יותר יגרום לילד הבכור להיות כאילו אנטי. למה אומרים לי לא פתאום? רגע, עד עכשיו כאילו כל מוצץ בבית היה שלי. תנו להם, תוותרו להם בהתחלה, כל מה שהוא רוצה, כאילו תנו להם, זה בסדר, אל תבואו בקטע של לא, עכשיו נחנך אותה, זה לא שלך, זה לא שלך. כשהשלב יגיע, כשהילד הקטן, התינוק, כבר יהיה מספיק גדול, שהוא גם ירצה את הדברים שלו, אז תתמודדו עם הדברים האלה של לא, זה שלך וזה שלך, אבל בהתחלה, כדי לא לעורר קינה סתם על ההתחלה, תנו לילד הבכור שיקח את הכל, ובאיזשהו שלב זה כבר לא מעניין אותם לקחת את זה, זה עובר מעצמו, כי הם מבינים שהם פשוט יכולים לקחת, ואמא לא תגיד כלום. עוד טעות נפוצה כזה שאני רואה, זה שתמיד אומרים, ואני ראיתי גם חברים אומרים את זה לליה, והייתי אומרת להם, לא, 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 אל תגידו את זה, זה אנשים באים ואומרים, אבל ליה, עכשיו את ילדה גדולה, אריה התינוקת. בעיניי זה משהו, זה משפט לא טוב, כי הוא גם מעורר אוטומטית אנטי, כי עד לפני רגע ליה הייתה התינוקת שלי, אז פתאום ביום אחד היא כבר לא התינוקת שלי? כן, את גם התינוקת שלי, את לא צריכה להיות ילדה גדולה, הכל בסדר. כשזה עובר, נגיד עכשיו שאנחנו כבר חצי שנה אחרי וליה כבר רוצה להיות הילדה הגדולה, אז עכשיו זה הזמן להגיד לה, את הגדולה, אריה התינוקת, אבל ממש על ההתחלה, לא, אני לא אוהבת את המשפט הזה, זה נורא נורא כואב שמישהו אומר, כאילו עד עכשיו אם קראתי לה, התינוקת שלי כבר שנתיים, ופתאום עכשיו אני אומרת לה, לא, את כבר לא התינוקת שלי, תחשבו איך זה מרגיש לה לשמוע את זה, אז כן, אני לא אוהבת את המשפט. ראיתם בבלוג האחרון, ידעתי שאני הולכת להעביר את אריה לעגלה שליה, הישנה, אז בשביל שזה לא יעורר איזשהו קינה, עשיתי פשוט אירוע, ידעתי שאני הולכת לקנות לליה גם ככה עגלה, אז במקום לקנות את זה ולהביא את זה הביתה ולהגיד לה, הנה, זה עכשיו העגלה שלך, זה עכשיו העגלה של אריה, לא, ליה כבר מספיק גדולה, אני מתייחסת אליה בתור בן אדם בוגר שמבין, אני לוקחת אותה איתי, עשיתי הייפ מטורף יומיים, אמרתי לה, אנחנו הולכים לקנות עגלה חדשה, עגלה חדשה, עגלה חדשה, קנינו עגלה חדשה, כמו שראיתם בבלוג, קנינו את היו-יו שהוא מדהים, שאפשר פשוט באמת להכניס אותו למיני, וכל כך כיף לי עכשיו שיש לי את העגלה הקטנה הזו, וליה גם התלהבה מהעגלה, וכל כך התלהבה מהעגלה, שעכשיו יש לי את הבעיה הפוכה, שאם אני רוצה רגע, העגלה עוד נשארה לי באוטו, אני רוצה רגע, תשבי בעגלה הקודמת שלך, יסע לי, לא, זה של אריה, זה כבר לא שלי, אז זה כאילו כבר הצד השני, אבל בסדר, עדיף ככה משל שהיא תקנה. וטיפ אחרון, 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 בהחלט לסרטון הארוך הזה, זה מנסה, תקשיבו, מנסה פשוט שינה לי את החיים. אתם בטח רואים בסנאפצ'אט ובכל התמונות אינסטגרם שאריה כל היום עליי על המנסה,
רגע, אני אראה לכם את המנסה, חכו שנייה. אוקיי, זו המנסה, זה האירגו בייבי 360. אני שמה את זה מסביב למותניים, ככה כל המשקל באמת על המותניים ולא על הגב, כמו אלה שעושים לך איקס על הגב. הוא ממש ממש נוח, הבד נושם אם אפשר לראות, זה עם חורים כזה. ומה שמדהים בו זה שהיא יכולה להיות עם הפנים קדימה, עם הפנים החוצה, והיא גם יכולה להיות על הצד, היא יכולה להיות גם על הגב שלי, בגלל זה קוראים לזה 360. הדבר הזה שינה לי את החיים, למה? כי כשאני מרגישה שיש לי רגע ששתיהן רוצות תשומת לב, אחת רוצה על הידיים והשנייה רוצה שאני אשחק איתה, אקרא את הספר, לא יודעת מה, אני מוצאת שכשאני משלבת את שתיהן יחד, זה מוריד את הסיכוי לקינה באותו רגע. אני שמה את אריה עליי, קודם כל אני מרדימה אותה עם הפנים כלפי פנים, אתם רואים את זה גם במיוזיקלי שלי וגם בסנאפצ'אט, אבל בגלל שאני יכולה באמת לשים אותה עם הפנים כלפי החוצה, אז היא אוהבת, אני שמה אותה והיא כזה זורמת איתי והיא איתי וכו' וכו'. לפעמים כן לליה יש את הקטע הזה של אפ אפ, לא אני רוצה על הידיים, אין לי בעיה, אני מרימה את ליה על הצד ואריה פה, לפעמים אני אפילו מרימה את שתיהם. אז כן, זה ככה באמת מדהים שאני יכולה באמת להרים את שתיהם אם הם רוצים. ואני יכולה לשים את אריה עליי על המנסה, ואני יכולה בכל זאת לשבת עם ליה ולקרוא לספר, או אני יכולה ללכת עם ליה לפארק ולעשות את הדברים, ואריה עליי במנסה. עם ליה השתמשתי במנסה פה ושם קצת, אני חייבת להגיד לכם, כל מי שבהיריון לילד שני, אם לא השתמשתם במנסה עם הילד הראשון, עם הילד השני זה פשוט משנה לכם את החיים. אני יכולה להגיד לכם, אני כשהייתי בהיריון עם ליה, אמרתי, אני כל כך לא אוהבת את המנסה, זה נראה כמו זה קנגרו, כאילו אני בחיים לא אהיה מהאימהות האלה עם הילדים כאילו עליי, על הגב, על הזה. אני לגמרי היום האימא הזאת עם הילדה עליי ואחת על הגב. כאילו זה באמת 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 עובד ועוזר, ואני ממליצה בחום בחום בחום, מנסה שינה לי את החיים. טוב, אז סרטון באמת ארוך, אבל אני חושבת שהיה כאן המון המון מידע והמון טיפים, ואני מאחלת בהצלחה לכל מי שבאמת בהיריון, אולי עם ילד שני, ומזל טוב, או שלישי או רביעי, אני חושבת שגם קינה יכולה להגיע גם בהמשך, לא רק שני. אבל שיהיה לכולם המון בהצלחה, מקווה שזה עזר, לא לשכוח להירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים, ואם זה רלוונטי לכם, הסרטונים האלה של הורות ולידה, יש פלייליסט שלם, תחפשו בעמוד הראשי של הערוץ שלי את הפלייליסט, יש לי מלא סרטונים בנושא, ואם יש לכם עוד בקשות או רעיונות לסרטונים, תגידו לי כמובן בתגובות, אני אוהבת את כולם, שיהיה לכם אחלה יום, ניפגש בסרטון הבא. ביי גייז!